ماتي شان يو تاميم يخلق لا يكون ولا يكون يدي بام كل مشيريم ماغير ات خياي باشلايوز غزات ام سيد ارمالاسو بارتين بلي خيخ ولي تخوك بلي يفشاري يفشاري خيو راكو علين مكاشر خوك شالي خويو يفشو Alpi rahmela ahad savlanur, umarikşata tsmo, umu bagalu, akol ma assi, kutsmi atsmo. O da. Ayol ya. Allah'a yekileti, ikum hınuke fakata muli, amadi kofak taro, ve ehi şarkı tak, gol ya. Bilgi şerif. אתה לא יודע כמה כוח, כל יום אתה כותב שיר, מקדיש לי אותו, ו... זה מיילד, זה מיילד. עד הנה. גילני. אתה מצלם אותנו? סליחה, אני ביקשתי משהו. שלומי. דן, ערב טוב, דן. אני ביקשתי, דוד רוצה לצלם. דוד, בבקשה. איפה? איתי, איתי. איתי. תלכי לי, נסיכה של דם סנטרן, תקרבי כאן עכשיו. קרבי לי כאן, קרבי לי כאן עכשיו. ליד ההוא ליבר, תעמדי לי ליד ההוא ליבר. דוד, רק בבקשה, תעשה אותו, לכבודי. תעמדי ליד ההוא ליבר. ליד ההוא ליבר. עד 9:30. מדיוס, בואי תעבור לך מנה. הבנת? כן. תשמע, עם עבודה, חבל. זה וידאו. אה, זה וידאו. כן, דבר. אני אוהב. חברים יקרים, ערב טוב, אני מבקשת לשבת. מהלב, כל דבר שיוצא מהלב נכנס ללב, כל דבר שיוצא מפיו הולך לאיבוד בסמטאות תל אביב. יותר אפקטיבי לפלוט מהלב ללב. תודה רבה.